את צפיפות של הרוע, אמור לי. אתה בוודאי יודע. אם אתה הילד שבכיתה א' דקר את יד חברו עם פרון ירוק, אתה בוודאי יודע. האם אמא עשתה לך דברים? האם האזעקות עשו? גדלת להיות החייל אשר ירה בילדה קטנה בעזה. אבא שלה היה לוחם שלום. מהי הצפיפות של הרוע, אמור לי? אתה בוודאי יודע. כמה קל לרוע לחדור בעד שלום. מהי הצפיפות של השיר הזה? האם הוא מספיק צפוף? האם צפיפות הכדור הייתה כצפיפות העיפרון הירוק? כמה הוא עלה? מה צפוף יותר, כדורים או מטבעות? אכלת צהריים אחרי שירית בהם? אני רוצה לדעת. מה אכלת? כמה שילמת? מה הצפיפות של הכסף? כמה עלו חייה? כמה היא שווה? או שהיא בחינם? חושב שנפטרת מן האויב? שמה הוא השתקע עמוק בתוך תחום. We'll be right back.
Oh, shit.